הם חייבים להתפלל בקול כל כך רם? הם לא יכולים להתפלל בשקט? כמונו? בייבי, תנסי להתרכז בתסריט, טוב? אוקיי, אז יש כאן אומנית ערבייה שגרה בבית יהודי? כן. הסיפור מתרחש במציאות שבה הערבים ניצחו במלחמה על הארץ. אז מה הבעיה? הבעיה שאין לי סוף. תגידי, שירין, כמה את משלמת עבור הדירה הנפלאה הזו? אני לא משלמת שום דבר. אבא שלי קנה את הבית הזה מיהודי אחרי המלחמה. יש משפחות בארץ שיש להן את כל המזל עם נדלן. סלמה תכירי, זה אומר, החבר החדש שלי. לאן הדלת הזו מובילה? למרתף. סלמה, אל תרדי לשם. זה קריפי להלאה. אני אוכלת קריפי לארוחת בוקר. קריפי קורנפלקס. מסתבר שהחלק התחתון של הבית, החלק הערבי, בכלל לא רשום בטאבו. מבחינת הרשויות, הבית הזה לא קיים כמו משולש ברמודה? משהו כזה. אני לא מאמינה. יש כאן לפחות 60 מטר רבוע שלא רשומים בטאבו. סלמה! מי אתה? מה אתה עושה כאן? זה היה הבית שלי, עד המלחמה. היריות הפכו בראש שלי למנגינה, ואני התחלתי לרקוד. ולרקוד! ושנייה לפני שעשיתי את הצד האחרון שלי! תעזרי לי למצוא את הצד האחרון! אתה לא יודע מי אני, אבל אני יודע טוב מאוד מי אתה. עומר! על מה אתה מדבר? זה הבית שלנו, עומר. אתה חייב להחזיר לנו אותו. לא קוראים לי עומר, אני אומר, ואתה... אתה סתם קול בתוך הראש שלי. אין לך מושג כמה נדלן שווה עכשיו באזור הזה. תחזיר לנו את הנכס, עומר! נו בחייך. ברלין, ספרות גרמנית. אני לא מטומטמת. אני לא מוכן להיות היהודון שאת שוכבת איתו כדי לעצבן את אבא שלך. תעוף מהבית שלי. זה לא הבית שלך! בייבי, תשתדל לא להרוג אף אחת, אוקיי? הנה אתה! תקשיב, מצאתי את הצעד האחרון! איפה? אני לא רואה כלום! תסתכל! אני לא רואה כלום! תסתכל טוב.
אני לא מאמין. הצעד האחרון! הצעד האחרון!